חדשות ספורט, יום שבת 13 בפברואר, הפועל חיפה והפועל באר שבע נפרדו בתיקו 2-2, הפועל באר שבע עתה כבר ליתרון 2-0 במחצית הראשונה, הפועל חיפה השפטה ל-2-2 במחצית השנייה, כבשו להפועל באר שבע במחצית הראשונה יוספי וחתואל, וישבו ל-2-2 במחצית השנייה, קפילוטו והאגדה בסיום שוויון 2-2 בליגת העל בין הפועל חיפה להפועל באר שבע. היום כפר סבא מול מכבי תל אביב, 10:50 בערב, שידור ספורט 1, היום אשדוד מול סכנין, מחר חדרה מול מכבי פתח תקווה, ביום שני קריית שמונה מול מכבי נתניה, הפועל תל אביב מול בני יהודה, ביתר ירושלים מול מכבי חיפה. ביום חמישי הפסידה מכבי נתניה 1-2 לביתר ירושלים, וביתר ירושלים כבשו עידן ורד ומיכאל אוחנה, אלירן נטר, שחקן ביתר ירושלים מוחק. שחקן מכבי נתניה גורי צימק ל-2-1 בסיום ניצחון חוץ, ניצחון חוץ 2-1 לביתר ירושלים על מכבי נתניה בליגת העל. היום במשחק מרכזי בליגה האיטלקית, נפולי מול יובנטוס. משחקים מרכזיים בליגה האנגלית, לסטר ניצחה היום 3-1 את ליברפול, והיום מנצ'סטר סיטי מול טוטנהאם. כדורגל, משחקים מרכזיים בליגה הספרדית, גרנדה הפסידה היום 1-2 לאתלטיקו מדריד, והיום ברצלונה מול אלאבס. כדורסל, כדורסל, נס ציונה היום מול אילת, וגלבוע גליל מול נהריה. כדורסל NBA, כדורסל NBA, וושינגטון הפסידה 91-109 לניו יורק ניקס, כאשר דני אבדיה קולע 8 נקודות. עד כאן חספורט, שבוע טוב לכולם, להתראות.